פרק כ"ח. ויקרא יצחק אל יעקב, ויברך אותו, ויצווהו ויאמר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען, קום לך פדנה ארם, ביתה ותואל אבי אמך, וקח לך משם אישה מבנות לבן אחי אמך. ואל שדי יברך אותך, ויפרך, וירבך, והיית לקהל עמים, וייתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך איתך. לרשתך את ארץ מגורך, אשר נתן אלוהים לאברהם. וישלח יצחק את יעקב, וילך פדנה ארם, אל לבן בן בתואל הארמי, אחי רבקה, אם יעקב ועשיו. וירא עשיו כי ברך יצחק את יעקב, ושילח אותו פדנה ארם, לקחת לו משם אישה בברכו אותו, ויצב עליו לאמור, לא תיקח אישה מבנות כנען. וישמע יעקב אל אבי ואל אמו, וילך פדנה ארם, וירע עשיו, כי רעות בנות כנען בעיני יצחק אביו. וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל, בן אברהם, אחות נביות, על נשיו לו לאישה. פרשת ויצא, פרק כ"ח, פסוק י. ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. ויפגע במקום, וילן שם, כיבה השמש. ויקח מאבני המקום, וישם מרעשותיו, וישכב במקום ההוא. ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. והנה אדוני ניצב עליו, ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך, ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. ויקץ יעקב משנתו, ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. ויירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מרעשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. וידר יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוהים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי ושלום אל בית אבי, והיה אדוני לי לאלוהים. והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי עשר אעשרנו לך.